לא, באמת, אבל למה זה כזה חשוב? הבדיקה חשובה כי היא עולה על בעיה שאם מגלים אותה בזמן, היא ניתנת לטיפול בצורה טובה. בערך 1 ל-1000 תינוקות, מפרק הירך לא יתפתח בצורה תקינה. כשהם נולדים, אז גם הרקמות הרכות וגם העצמות מאוד מאוד רכים, ויותר קל לטפל בזה. אנחנו מגלים שמפרק הירך לא יתפתח טוב, כלומר ראש הירך והחלק שאמור להיות מולו המכתש לא מתאימים זה לזה. לרוב הבעיה היא לא בראש הירך, אלא הבעיה עם המכתש. כלומר, המכתש הוא לא נוצר טוב, צריך לייצר אותו מחדש. איך מעצבים אותו? בעצם גורמים לראש הירך ללחוץ בנקודה הנכונה כדי שהוא יתעצב עם הזמן. מטפלים את זה בזמן, הטיפול הוא מעולה. מטפלים ברצועות, לפעמים מגיעים לשלבים נוספים, אבל הטיפול הוא אפקטיבי במעל 90%. הזמן הטוב לעשות את הבדיקה זה בסביבות 6 שבועות, 8 שבועות, משהו כזה. שוב, כי כשאתה תופס את זה בזמן, אז גם הטיפול הוא אפקטיבי יותר ויכול להיות גם יותר קצר. דיברנו על דברים שהם ככה קלים. יש את הבעיה שזה לא רק מה שנקרא דיספלסטי, אלא כשיש פריקה מלאה. יש פריקה ואתה מגלה את זה מוקדם, אותן רצועות יכולות לעזור עדיין. פריקה זה ממש המפרק לא במקום. יודעים שיש גורמי סיכון, מצג עכוז, צפיפות ברחם, מיעוט מי שפיר או הריון מרובה עוברים. אם יש סיפור משפחתי של בעיות בפרקי רחם כאלה, אולי זה החלל הפנימי של הרחם או משהו כזה, רחם חד קרני, דברים כאלה. מתפספס, אז פשוט מתחילים בגיל הליכה לראות שיש הבדלים, שיש צליעה, שיש הבדל באורך האוזניים. וגם כי זה נופל בתוך ה1 ל-1000 האלה, אז זה מתחלק מדיספלזיה, שזה השקע הלא שקוע מספיק, לבין פריקה. אז זה לא מאוד נפוץ, אבל זה קטסטרופלי. לא מחייבים, אבל הקופה לא תעצור אף אחד. כלומר, ויש רופאי ילדים שאוטומטית שולחים את זה. מבחינתם זה חלק מהבדיקה. כן, זה מה שקרה לנו. חוץ מזה שאתה בודק את הדבר הספציפי הזה, כבר שמגיעים לבדיקה אורתופדית, אתה עולה על כל מיני דברים אחרים. נגיד הטעיה של כף הרגל, או טורטיקוליס, קיצור שדרי צוואר, שמצריכים טיפול וגם כן מאוד יעילים בגיל הצעיר. אז אפשר לטפל גם, לעלות כבר על כל מיני מגוון של בעיות אורתופדיות, שאם אתה תופס אותם בגיל הצעיר, הטיפול הוא קל יותר.